הצומת. יאללה, ביי. מה קורה? מה אתם עושים? אתם לא מבינים באיזה עולם אנחנו חיים, באמת. די, תדליק את הטלפון. רגע, אני רק רוצה להגיד משהו. אז תגידי את זה בצד ובשקט, שלא נשמע. הגיעו השוטרים בצומת לא זזתי, אז אתה לא בדיוק מפחיד אותי. תמר, אולי תלכי לחדר שלי, תבדקי אם אני שם? מה את אומרת? נו, רגע, אני רק רוצה להגיד לכם משהו ואני הולכת, אוקיי? לא מספיק העולם סובל עכשיו, גם אנחנו צריכים. תודה רבה על ההזדהות. טוב, תקשיבו. בואו רק תקראו את זה. אתם תבינו הכל. אני החתמתי היום עם 150 אנשים על העצומה הזאת. אתם הדפסתם על נייר פליירים למען איכות הסביבה? זה נייר טואלט ממוחזר. איו. אתם קולטים ש-150 אנשים הולכים להצביע לירוקים רק בזכותי. זאת חלה מפוארת למה שהולך להיות קריירה פוליטית מפוארת. טוב, אני במילא לא יכול להצביע. מה, למה לא? אתה מעל גיל 18. אמרתי לא יכול? התכוונתי לא רוצה. לא, פשוט אנחנו הולכים לים, כמה חברים, את יודעת, עולים בדואים, שתייה, כאלה דברים, ואנחנו פשוט עושים את זה כל שנה בבחירות. נו, אז תלך לפני להצביע. לא, תמר, אין לפני. אני קם והולך לים. אז תקום חצי שעה קודם. תמר, אל תהיה הזויה, בסדר? אני הולך לרבוץ בים כל היום. אני לא רוצה להגיע לשם עייף. דניאל, תקשיב, זה ממש ממש חשוב, אתה חייב ללכת להצביע. דיינו, כולה כל אחד, מה, כאילו זה ישנה משהו. כל חשוב, דניאל, אין לך מודעות פוליטית בשיט, אה? מודעות פוליטית? זה מה שאכפת לך? מה אם לפתח מודעות להוריד את המים? נועם מוריד בשבילי. מה? אתה משלם לנועם שיוריד לך את המים? לא, אני פשוט מעלם. אני באמת לא מבינה אם זה הרעיון הכי דוחה ששמעתי בחיים שלי או הכי גאוני. די, דניאל, תקשיב, אתה חייב ללכת להצביע. תביא לי כמה כאלה. תביא. יופי, פשוט נגמר, נייר טואלט בשירותים. בוא.